שלום אנשים, אי פעם תהיתם מה ההבדל בין התרגיל הזה לתרגיל הזה? אני אסביר. עכשיו, שני התרגילים האלה עובדים על היד הקדמית. מה זה יד קדמית? השם האנטומי שלה זה דו-ראשי זרועי, כי יש לה שני ראשים, אחד ארוך יותר ואחד קצר יותר. הארוך יותר, שנקרא גם הראש הארוך, נמצא פה, והקצר יותר, שנקרא גם במפתיע, הראש הקצר, נמצא פה. אז בשביל להבין את ההבדל בין שני התרגילים כמו שצריך, אנחנו גם צריכים להבין את החוקיות של שריר מתוח. כששריר נמתח, לדוגמה, בתרגיל של כפיפת מרפקים, כשאנחנו מותחים את השריר, לדוגמה, פה בירידה אנחנו מותחים אותו כמה שיותר, השריר של היד הקדמית נבנה יותר. אז כששריר יותר נמתח בתרגיל, הוא נבנה יותר. אז עכשיו אנחנו יודעים מספיק, בואו נעבור לשני התרגילים מקודם. אוקיי, אז בתרגיל הזה היד נמצאת מאחורי קו הגוף, ובגלל זה הראש הארוך נמתח יותר ונבנה יותר. ובתרגיל הזה בדיוק ההפך, בגלל שהיד נמצאת מלפני קו הגוף, הראש הקצר נמתח יותר ונבנה יותר. ואגב, התרגיל הזה זה בייסקלי אותו דבר כמו התרגיל הזה, שאותו ככל נראה יותר מכם מכירים. אז כן, זאת בעצם החוקיות. כשהיד יותר קדימה, הראש הקצר נמתח, וכשהיד יותר אחורה, הראש הארוך נמתח. יום טוב חברים!